אז מה אנחנו השגנו עד עכשיו, בסדר? ופה אני רוצה רגע לעצור ולהגיד הערה מאוד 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 חשובה, בעיניי. אנחנו אוהבים להלקות את עצמנו. אני אומר גם על עצמי, אני כל יום הולך לישון ב-1-2 בלילה, אחרי שמ-6 בבוקר אני על הרגליים, רץ בכל הארץ, ואני כל פעם מתבאס על זה שלא הספקתי מספיק, ולא עשיתי מספיק, ולא דחפתי מספיק, ולא הסברתי מספיק. אז מה השגנו? בוא נעצור רגע ונסתכל, ונהיה גאים בעצמנו, כי זה חשוב מאוד גם להיות גאים. זה חשוב מאוד להיות גאים, בטח במאבק ארוך, ואנחנו בפאקינג מאבק ארוך. אז כמה דברים. קודם כל, הכי חשוב, התעוררנו חברתית, אנחנו, האנשים הפשוטים בכל הארץ, התעוררנו, ולא רק שהתעוררנו, אנחנו גם לא נרדם by-hook או by-cook, כי אנחנו הבנו אחת ולתמיד מה עומד מהצד השני. מהצד השני עומדים אנשים שלא רוצים דמוקרטיה, אמרנו למה מקודם, לא רוצים דמוקרטיה, הם גם לא מבינים מה זה דמוקרטיה, או הם משחקים אותנו לא מבינים מה זה דמוקרטיה. אז גם ברמה האישית וגם ברמה העסקית, פתאום ארגונים ואנשי עסקים וקרנות הון סיכון, ואני אומר לכם, אני רואה אנשים שבקושי היו בארץ, היו שבועיים פה, יושבים פה חודשים, לא טסים לאף מקום, משקיעים מאמץ ומנסים לשכנע, והתעוררנו. ו21 שבועות, אנחנו פאקינג 250,000 איש לפחות, 21 שבועות יוצאים כל שבת החוצה. 2.5-3%, לפעמים גם יותר, מהעם יוצא החוצה 21 שבועות. אין לדבר הזה אך ורע, אני לא מצאתי מקום אחד בעולם, ש21 שבועות רצוף, בלי גליץ' אחד, יצאו למעלה מ2.5% מהאוכלוסייה. אין לזה אך ורע. וצריך להגיד את זה, שפו אדיר לכולנו. הדבר השני שהשגנו, חוקי הדיקטטורה הושעו. הם יכולים לספר סיפורים עד מחרתיים. בינתיים אנחנו מרתיעים אותם, ובצדק הם מבינים שאנחנו הצד עובד, המשלם מיסים, המשרת בצבא, המשרת במילואים, זה שמייצג את ישראל בעולם, מצחיקים, קוראים נגיד להייטקיסטים, קוראים להם BDS. בסוף מי שעשה שיווק לישראל ב-20-30 שנה האחרונות, זה קודם כל ההייטק הישראלי לפני הכל. כל ה-VC שהלכו לגייס כסף מכל העולם, רק מכרו את ישראל יותר טוב מכל שר תיירות, סוג זין מהליכוד. אז החוקים האלה הושעו, הוועדה לבחירת שופטים, את פסקת ההתגברות, עילת הסבירות, היועמ"שים, כל זה הושעה. גלנט לא פוטר. אגיד לכם שאני מת על גלנט, אני לא מת על גלנט, אבל עובדתית, לשמחתי, יש לנו שר ביטחון בתקופה ביטחונית מאוד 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 רגישה, וזה גם בזכותנו. הדירוג אשראי של ישראל לא ירד. ביבי אומר שבגללנו הוא כמעט ירד, או האופק ירד, אבל בסוף בזכותנו הוא לא ירד, ואמרו את זה גם סוכניות הדירוג עצמם, כולל מודי'ס וכולל S&P. חוק ההשתמטות ירד מהפרק בינתיים. רצו לפתור את החרדים בצורה קבלנית וממוסדת משירות, כדי שאנחנו נמות בשבילם, ירד מהפרק. בינתיים, וכשזה יחזור, נדאג להוריד את זה עוד פעם. חוק הסוכנים הרוסים, חוק העמותות, אני קורא לו חוק הסוכנים הרוסים, גם עלה 4 ימים של לחץ, גם ברשתות, גם לחץ בינלאומי, ירד מהפרק. המיליציה הצבאית, כפופה לבן גביר, נכנסה להקפאה. מה זה הקפאה בישראל? ועדה. היא לא תצא משם, גם אם היא תצא, היא לא תהיה כפופה לבן גביר, ואם היא תהיה כפופה לבן גביר, קו אדום, אנחנו נוריד גרזן, ולא ניתן לדבר הזה לקרות, וזה בדיוק האסטרטגיה שאנחנו נוקטים בה, ועוד רגע נדבר עליה. והכי חשוב בעיניי, התחלנו לבנות תשתיות לעתיד, כי המחנה שלנו היה רדום, המחנה השני, בייחוד המשיחיים, כל האם תרצו ואם לא תרצו, וקהלת ולא קהלת, וכל הגרעינים למיניהם וכן הלאה, הצד השני ערוך, כבר שנים הם עובדים עם תקציבים ממשלתיים, עם תרומות של מיליארדרים מחו"ל, הם מספרים עלינו כל הזמן, אבל הם עבדו שנים, ואנחנו היינו רדומים, הצד הליברלי היה רדום, ולשמחתי הרבה, אחד הדברים הטובים שקרו במחאה הזאת, ואני יכול להגיד את זה ממקור ראשון, אני מעורב בהרבה מאוד יוזמות שקורות עכשיו, הצד שלנו התעורר, ואני אומר פה גם לכל המרגלים, מהצד השני, התעוררנו חבר'ה, אתם לא תרדימו אותנו, התעוררנו בענק, בענק. אז זה מה השגנו, מה פספסנו, וגם את זה חשוב להגיד רגע, בעיניי כמובן, אז קודם כל, כפידבק לעצמנו, אני חושב שיש כמה דברים שעשינו לא מספיק טוב עד עכשיו. עכשיו אני לא מסכם את המחאה, אנחנו אפילו לא באמצע שלה, לדעתי אנחנו בתחילתה, אבל אני כן רוצה לתת לנו איזה self-reflection כזה. אז לדעתי, קודם כל, המילה דיקטטורה, הציבור לא מספיק מבין אותה. אני אומר את זה בצורה הכי ברורה. אני מדבר עם אנשים, אני עושה המון מעגלי שיח, עם אנשים מכל קצוות הקשת. דיקטטורה נתפסת לאנשים בראש כשלטון
שאתה הולך ברחוב ומרביצים לך עם שוט, או אנשים עם שוט גנים, מתחילים לקחת אנשים ולהכניס אותם לבנים. זה לא דיקטטורה ב-2023. דיקטטורה ב-2023 זה משהו הרבה יותר רך. זה קצת פוגעים לך בחופש הביטוי, ואז עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, וקצת אומרים לך איך להתלבש, וקצת פוגעים בחופש האקדמי, וקצת מסלילים את הילדים שלך למקומות מאוד ספציפיים, וקצת קובעים לך מי יהודי ומי לא יהודי, ולאט לאט לאט הדבר הזה סוגר עליך. ככה נראה דיקטטורה היום, ולכן זו אחת הבעיות שלנו כמחאה, אנחנו לא מצליחים להמחיש לצד השני שדיקטטורה זה לא אומר שאתה קם בבוקר יום אחד, והשמש זורחת בשחור. זה לא אומר. אני דיברתי עם איילה חסון, התראיינתי אצלה לפני כמה ימים, והיא אמרה לי, מה אתה חושב שאני רוצה דיקטטורה? מה כבר הם עשו שהוא דיקטטורי? כי לא רואים את זה, ואנחנו צריכים כל הזמן להמחיש לאנשים מה המשמעות של דיקטטורה ב-2023, ולמה הם מפסידים אם יהיה פה דיקטטורה. והם יפסידו, כי ישראל בתור דיקטטורה לא הולך. אין סטארט-אפ ניישן דיקטטורה, ואין וילה בג'ונגל בדיקטטורה, זה לא עובד. אז זה דבר אחד. הדבר השני, לצערי הרב הפייק ניוז ממשיך, ואנחנו צריכים לעבוד בזה, ואנחנו עובדים בזה, ותכף אני אגיד לכם גם איך אתם יכולים לעזור. הדבר השלישי, יש לדעתי לא מעט מגזרים שלא הצלחנו לרתום למחאה שלנו, בעיניי זה פוטנציאל גדול מאוד להמשך המחאה. אחד זה הפריפריה, ההפגנות בפריפריה עדיין לא מספיק חזקות, אני לא חושב שהם, לא כי חס ושלום אני מזלזל שם במישהו, אני חושב שהמון שנים הצד השני עבד שם, ואנחנו לא, המחנה הליברלי די זנח את הפריפריה, וזה פאול שלנו, אנחנו צריכים להביא אותם, צריכים להסביר להם את הדברים, כמו שהסברנו לעצמנו, צריכים להסביר להם, צריכים לשקף להם, צריכים להראות להם שרוכבים עליהם לצרכים שהם לא שלהם, תאמינו לי שאף אמא או אבא בלוד, באפולה, בבית שאן, באשקלון, באילת, ברמלה, אף אחד מהם לא באמת רוצה, לא מדינת הלכה, לא סיפוח של יהודה ושומרון ואז שלא יוכל לטוס לאף מקום בעולם, הם לא רוצים את זה, פשוט צריכים להסביר להם את הקשר בין זה לבין זה, כי הצד השני פמפם להם הרבה שנאה בראש. המגזר הערבי לא מספיק יותר להפגין, לא יודע למה, אני נפגש עם מלא מהמגזר בשבועות האחרונים, מנסה להבין למה, אנחנו צריכים לעבוד בזה. צעירים מגיעים, לא מגיעים, מגיעים, לא מגיעים, יש לנו רומן לא ברור איתם, צריכים לרתום אותם למחאה גם, כולנו דרך אגב, זה לא אני, וזה לא אף אחד במטה, או כולנו צריכים לדאוג שיהיו יותר מהפריפריה, ויותר מגזר ערבי, ויותר צעירים, ויותר עולי ברית המועצות באתיופים, גם אין לנו מספיק, מכל מיני סיבות, אפשר לנתח את זה, זה לא המטרה. אין לנו מספיק הסברה, זה גם, בסוף יש מעט מאוד אנשים שעובדים בהסברה, אני לקחתי את זה על עצמי, אבל צריך שכל אחד ואחד מאיתנו יהיה שגריר, זה לא מספיק, שאם יש חוק סוכנים רוסי, אז רדמן מוציא סרטון, לא, אתם צריכים כל אחד מכם לקחת את החומר, או לקחת את החומר שאני איבדתי, או לקחת חומר שאתם מאבדים בעצמכם, אבל לקחת את החומר ולעשות נפשות, תאמינו לי, אין דבר יותר אפקטיבי משיח, זה מעצבן, הרבה פעמים אתה מרגיש שהצד השני אטום, הרבה פעמים הוא גם באמת אטום, אבל עדיין יש רמות שונות שאתה משכנע בן אדם, לא בהכרח בן אדם יעמוד מולך ויגיד לך, אתה יודע מה, אתה צדקת ואני טעיתי, ובאמת הכל פה פשיזם, ויאללה בוא עכשיו מתי יוצאים לקפלן. זה מקרה נדיר, אבל בין זה לבין להתעלם לגמרי יש הרבה מרחב, הרבה פעמים אני מנהל שיחות עם אנשים, ואני רגע מוריד להם הסימון, אז הם אומרים לי, תשמע, אתה צודק אבל רגע שהוא אמר לי, אתה צודק אבל, טיפה רמת ההתנגדות שלו ירדה, טיפה רמת הפתיחות שלו בשיחה הבאה ירדה, ולכן שכנוע זה משהו שצריך לאורך זמן, וכולנו צריכים לעבוד בזה. אין שקיפות מספקת לדעתי, שוב פעם, יש פה אנשים גם מהמטה אני יודע, מכל מיני מטות, בעיניי, ואני אומר את זה, ואני פה מדבר יחד עם אחרון המפגינים, אין שקיפות מספקת בין המטות והארגונים לבין השטח. בסוף, אנשים צריכים להבין מי קיבל איזה החלטה ולמה, ומהצד השני צריכים להשמיע את דעתם, וזה המנגנון לקבלת פידבק. צריכים לשמוע את השטח. אחת הסיבות שאני מטייל מקריית שמונה ועד אילת, זה בין היתר כדי לשמוע דעות שונות ומחשבות שונות ותסכולים שונים וביקורות שונות, וזה מאוד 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 חשוב, ולא עשינו את זה מספיק טוב, אבל אנחנו לומדים תוך כדי תנועה, כל המחאה זה דבר חדש, כמו שאמרתי, כולנו התעוררנו ממש בחודשים האחרונים. למה אנחנו מרגישים בכל זאת חרא אם השגנו כל כך הרבה? תראו כמה איזה רשימה של הישגים, מלא הישגים, בינתיים אנחנו, לא נעים להגיד, אנחנו אמנם בתוך כדי, אבל בינתיים אנחנו מנצחים. למה אנחנו מרגישים חרא? כולנו הולכים עם פרצוף דם. אז אנחנו מרגישים חרא, או חלקנו מרגישים חרא, מכמה סיבות. אחד, זה מפחיד. זו האמת. אני אומר לכם על עצמי, נראה אבו עלי, מסתובב מלא בהפגנות, לפעמים 6 הפגנות בימים מסוימים, אבל עדיין, אני מפחד. זה הבית שלי, זה המדינה שלי, אני אוהב אותה,
אני גם סירבתי, ועד היום אני מסרב, יש לי דרכון אחד. לא, מגיע לי פורטוגזי, לא לקחתי, מגיע לי פולני, לא לקחתי, יש לי דרכון אחד, אני לא מתכוון לוותר עליו. מפחיד, ליטלרי זה מפחיד, וזה בסדר גמור. הסיבה השנייה זה עייפות, חלקנו עייפים. לסירוגין, חלק בשבוע הזה, חלק בשבוע הזה, עייפות זה דבר הגיוני, זה 21 שבועות. זה לא נגמר, זה לא קרוב להיגמר, זה כנראה ייקח עוד הרבה שבועות, ואולי אפילו חודשים, היו גם מאבקים שלקחו שנים, אבל בדרך זה בסדר להיות עייף מדי פעם, זה בסדר גם לקחת שנייה נשימה. הסיבה השלישית, ואני מסכים איתה לגמרי, אין רודמפ, ברור, להרבה אנשים אין תמונה כללית לאן אנחנו הולכים, ובין היתר זה מה שאני רוצה לעשות בהמשך הזום הזה, לנסות ולסרטט איפה אני חושב שאנחנו צריכים ללכת. עוד בעיה שגורמת לנו לתסכול, חלק מהבעיות אנחנו מסתכלים עליהן כבעיות שהן גזרות גורל, ושאין להם באמת אלטרנטיבה, חלופה ראויה. מה הכוונה? אני מדבר עם אנשים הרבה פעמים, מהצד שלנו, מהצד לא שלנו, והם אומרים לי, תקשיב, סבבה, אז נגיד שנפיל את הממשלה, נגיד שמנענו את הדיקטטורה, נגיד שהרפורמה ירדה מהפרק, מה הלאה? הנה הדמוגרפיה החרדית, והנה הדמוגרפיה של המשיחיים, והנה זה, והנה זה, וכל מיני בעיות. אנחנו מסתכלים על עובדות, ומפרשים אותם, ומסתכלים גם על העובדות וגם על הפרשנות כגזירת גורל אחת, וזה לא נכון. קח דוגמת החרדים. החרדים והילודה שלהם זה נתון. זה שהם לא עובדים זה לא גזירת גורל. זה שהם לא משרתים זה לא גזירת גורל. הנה יש חרדים באירופה שמשרתים, ושהם עובדים, ושתורמים, והנה יש חרדים בארצות הברית שעובדים ומשרתים ותורמים. זאת אומרת, זה שהדמוגרפיה החרדית היא בעלייה, לא אומר שאנחנו לא יכולים לרתום אותם לטובת תרומה. זה לא שתי דברים שהולכים ביחד. אנחנו צריכים להפסיק להסתכל על דברים כאקסיומות וכגזרות גורל, ולראות איך אנחנו פותרים את הבעיות סביב אותו נתון, מבלי לקחת את הנתון ואת הבעיה, שניהם יחד כעובדה, אוקיי? וכאן על העניין של חלופות ארוכות טווח, הרבה פעמים אנשים אומרים לי, נו, נפיל את הממשלה ואז. צודקים? אין לנו חלופות ראויות כרגע. סליחה בני גנץ, סליחה יאיר לפיד, אני חושב שכל המחנה שלנו לא אפוי, לא מבחינה אישית, מבחינה של מסרים, של סדר, צריך לעבוד גם בזה, אין ספק בכלל, וזה מעורר חשש. אנחנו גם מחפשים פתרונות כאן ועכשיו כישראלים, וזה לא עובד, וכמו שאמרתי, אין לנו דרכונים זרים, וגם מי שיש, אל תשלו את עצמכם, אי אפשר באמת לרדת למדינה אחרת, בסוף אתם תהיו מיעוט בכל מדינה, יש רק מדינה אחת בעולם, שבה יהודים הם רוב, ויכולים לחיות כמו רוב, להרגיש כמו רוב, לדבר עברית, לחיות את המדינה שאנחנו אוהבים, שההורים שלנו שאפו להגיע אליה עשרות שנים, ולפניהם מאות שנים ואלפי שנים, ואין לנו באמת ארץ אחרת, זה נשמע קיצ'י, אבל זו האמת, אמיתית, על זה אנחנו נלחמים בסוף,